הייתי לידו. נחזקתי לו את היד. התחננתי שלא יעצום את העיניים. אמרתי לו שיחכה שהחילוץ כבר מגיע, אבל הוא ידע. ליאור, אתה בסדר ליאור? דבר איתי. הוא ביקש ממני שאני אחבק אותו, ו... אז הוא חייך. חבק אותי. אני יודע שזה קשה לכם. אני רוצה שאתה תלך מפה. תגיד, מתי זה נתבר בחולה? מה אתה עושה? Rochelle told me that she's not feeling very well, Dr. Yossi. Maybe you should check her. תשמע, אני לא יודע מה הסיפור שלך, אבל לא באמת, סכה על עצמך. בן אדם צריך לחיות. אתה בטוח שאתה רוצה אותה במכונית שלך? אז מה הפסדתי? תום, אתה בא? אין לך קר? בודד. אתה עצוב. אתה אוהב מוזיקה של זקנים, ויש לך צחוק מוזר. רגע, מה בדיוק מוזר בצחוק שלי? דוקטור, אל תעביר נושא. מותר לי לנשק אותך.